שלום חברים, כאן ינון מנינג'ה, והיום אנחנו הולכים לדבר על מסך הפרופיט. אני יודע שעשינו המון שינויים, והייתי רוצה מאוד שאתם תתעדכנו ותדעו איך לעבוד עם המערכת, כי המערכת מכילה היום הרבה הרבה יותר נתונים. אז בואו נצלול פנימה לתוך המערכת, אני אשתף את המסך. והנה אנחנו ניכנס לקוונטיפיי נינג'ה. אני אדלג על המסך, על הדשבורד הראשון, כי כולכם מכירים אותו, ואולי נעשה עליו טוטוריאל נוסף בהמשך. ואני מדלג ישר לפרופיט. אז למעשה מה שיש לנו בפרופיט היום, יש לנו שלוש אפשרויות לראות טווחי זמן שונים של הרווח, כמה יחידות מכרתם, מה העלויות, כמה הפרופיט והמרג'ין, וכל ריבוע בשלושת הריבועים האלה הוא ריבוע בפני עצמו. כאשר למטה אתם יכולים לראות גרף שמתאר את בתוך הטיים פריים שבחרתם את ההתקדמות של המחירות או של הרבניו. כשאם אתם בוחרים יום אחד, למשל אם כרגע זה על טודיי, אז הגרף פה מתאר את המחירות ברמת שעות ממש, ואנחנו רואים פה לעומת מה. אז למשל היום, זה היום לעומת אתמול, today versus yesterday, מכרתי היום 24 יחידות, עשיתי $512 revenue, זה היה הקוסט שלי, הפרופיט וכולי, ואפשר לראות שמכרתי נניח את כל ה-24 יחידות בשעה הראשונה של היום. רק תשימו לב, במערכת הזאת כל הנתונים פה הם מומצאים, ולכן חלק מהם לא הגיוניים. אם אתם רוצים לשנות את את המספרים, את הטווחים, אתם פשוט לוחצים על המשולש הקטן פה ובוחרים את הטווח תאריכים שאתם רוצים. אתם יכולים כמובן גם קאסטום, וזה נשמר אוטומטית, ואז אתם לא צריכים כל פעם לשנות את זה, פשוט שימו את זה על הטווחי זמנים שאתם רוצים, וזה יופיע לכם כבר בפעם הבאה שאתם עושים לוגין. באופן כללי, אם יש לכם בעיות תמיד כדי לעשות לוגאוט ואז לוגין, כי אז אתם למעשה מקבלים את הגרסה העדכנית ביותר, אנחנו כל הזמן עושים שינויים. תשימו לב שבכל אחד מהריבועים, כל דבר בו הוא לחיץ, ואפשר לראות את ההשוואות לעומת לעומת הטווח תאריכים הקודם. כלומר, אם זה today versus yesterday, ואני אלחץ על ה-24, אז אתם תוכלו לראות את הירידה או העלייה של המוצרים, כאשר מצד שמאל מופיע ה-previous date, שזה אתמול, לעומת היום. ובסוף כמובן יש את הטוטל ואת האחוזים, אפשר לראות זה אותו דבר. אנחנו יכולים לראות ברווניו. רק שוב, כשאנחנו בוחרים יום אחד, ההבדל היחיד בין יום אחד לבין טווח תאריכים, זה שכל האחוזים מתייחסים עד לאותה שעה. זאת אומרת, ברגע, סליחה, זה ההבדל בין today לבין כל שאר התאריכים. כשאנחנו מדברים על today, החלטנו לעשות את זה ברמה שאתם תוכלו להשוות עד אותה שעה במהלך היום. כי אז זה קצת לא הוגן להשוות את השעתיים הראשונות של היום לאתמול. אם אתם בכל זאת רוצים להשוות את השעתיים הראשונות של היום לאתמול, פשוט תבחרו בקסטום את אותו היום, במקום לבחור את today. אז יש לנו את זה כמובן today, 7 days, 30 days, וכמובן הכל קונפגורבילי. למעלה לעומת זאת, אתם יכולים לבחור את התאריכים, הם לא ישפיעו על שלושת הקוביות העליונות, הם ישפיעו על כל שאר הדברים שיש במסך הזה. ואם אתם רוצים לבחור עוד פילטר, פילטר שיפלטר לכם ברנד, מרקט פלייס או מוצר ספציפי, אתם יכולים לעשות את זה מפה. אז זה קצת, צריך לשים לב שהפילטר למעלה, אם אתם מפלטרים פרודקט, זה יפלטר את כל המסך, כולל הריבועים האלה, אבל זמנים מפולטרים באמצעות שהראיתי לכם בקוביות עצמן. אז בואו נראית קצת למטה, ואז אנחנו יכולים לראות שיש לנו טבלה שהיא בעיניי אחת הטבלאות החשובות, כי היא בעצם מאפשרת לכם לראות התקדמות המוצרים שלכם, גם בגרף, גם פר מוצר. אתם יכולים לראות את זה, כרגע זה כל המוצרים נבחרו, אבל אם אני שוב אלך לפילטר ובקש מוצר ספציפי או מרקט פלייס ספציפי, אז אני יכול לראות רק אותו בגרף הזה. אפשר לראות פה כמה יחידות מכרתם, כמה PPC, במקרה הזה בואו ניקח למשל את ה-year to date, כי לא הכנסתי PPC, כמו שאמרתי, זה נתונים מזויפים, אבל
אני חושב שהכנסתי איזה מספר PPC מצומצם, כן. אז הנה, פה אתם יכולים לראות בטורקיז, אפשר לראות כמה יחידות מכרתי ב-PPC. זה לא כמה הוצאות היו לי, את זה אפשר לראות במקום אחר, אלא כמה מתוך היחידות שמכרתי נמכרו ב-PPC. אז למשל, פה מכרתי 23 מוצרים, 9 מתוכם ב-PPC, 0 עם promotions, וזה הפרופיט שלי הוא לא הגיוני, כי שמתי עלות מוצר לא הגיונית. אז אפשר לראות את זה, אפשר לראות את הרווח, אפשר לראות כמה revenue, אפשר לראות כמה cost, margin וכולי. אני מציע לכם כמובן להוריד את כולם ולהסתכל תמיד בדרך כלל או על הדיפולט שנותן לכם איזשהו overview על כמה מחירות והרווח. וכמובן יש פה refunds ו-ROI שבעיניי מאוד מאוד חשובים, דברים שחייבים לדעת ולהכיר אותם. אפשר לעשות סשן רק על ROI ולהסביר למה זה חשוב ואיך מחשבים אותו. אבל כל אחד מהפרמטרים האלה מתייחסים גם לתקופה שבחרתם וגם למוצרים שפילטרתם. אם אתם רוצים לראות פר מוצר, אז אופציה אחת כמובן היא להשתמש בפילטר, אבל תכף אנחנו נגיע לאופציה השנייה שנמצאת קצת יותר למטה. אז טיפה יותר למטה אנחנו יכולים לראות את התפלגות המוצרים, זה קצת פאי צ'ארט שקצת ייתן לכם איזושהי תחושה כללית לגבי איך התפלגו המוצרים באותה תקופת זמן על אותם המוצרים, באותו המרקט פלייס, באותו הברנד שבחרתם. אתם יכולים לראות גם את הריפנד רייט שלכם, שזה חשוב כדי לדעת שאתם לא מתקרבים לנקודה שבה אמזון יכולים לסגור אתכם. גם סיילס בפרודקט, גם עוד איזושהי צורת ראייה אחרת למחירות. ובואו נרד למטה לחלק הבאמת מעניין והחשוב בעיניי של זה. פה אתם תראו למעשה את כל המוצרים, במקרה הזה בחרתי את All בפילטר, אז פה יופיעו כל המוצרים, כל אחד בנפרד, עם המספרים, ובואו נעבור על הדברים בעצם. אז יש לנו בעצם גם את כמה יחידות מכרתם באותה תקופת זמן, כמה רבניו, מה היו העלויות שלכם, מה היה הפרופיט, מה הפרופיט שלכם, כמה המרג'ין, הפרומוז, כמה יחידות מכרתי ב-PPC, כמה הוצאות היו לי ב-PPC, אוקיי? גם זה חשוב. ופה יש PPC per unit, שזה למעשה איזשהו חישוב שאנחנו עושים, כמה PPC הוצאנו בממוצע ליחידה. כלומר, אם הוצאנו $100 על PPC, נגיד שאפילו מכרנו יחידה אחת, אבל סך הכל מכרנו 100 יחידות, אז בממוצע יש לנו דולר פר יחידה שילמנו PPC. זה נתון שהוא מאוד מאוד חשוב למי שעושה PPC ורוצה לדעת באופן כללי כמה PPC אני מוציא פר מוצר, בלי קשר לכמה אני מכרתי בפועל ב-PPC. יש לנו גם ROI, ודבר נוסף וחשוב זה שיש לנו את הכפתור הזה שבעצם מראה לנו את אותה טבלה שראינו למעלה, אבל רק על המוצר הספציפי. אז יש שני דרכים לעשות את זה, או מלמעלה ולבחור בקסטום את אותו מוצר, ואז אתם תראו את זה בטבלה הגדולה, או למטה פר מוצר ממש לראות את הגרף של אותו המוצר. וזה אפשר לעשות על כל מוצר. יש ליד זה עוד איזה כפתור קטן, נחמד, שיש לו גם את ה-profit and loss למעשה. אם אני אלחץ על זה, אז למעשה הוא יפתח לי חלון שמתאר לי בדיוק כמה מחר, למעשה איך חושב הרווח הזה, ופה אתם יכולים ממש להיכנס ולעשות drill down לתוך כמה עלויות עלה לי ה-shipping charge וה-FBA fee וה-fulfillment fee וה-shipping chargeback וכולי, וכמה refunds, כמה reimbursements, כמה היה cost of goods, שזה נקודה חשובה שאני ממש ממליץ לכם להוסיף את העלויות המוצרים כדי שהחישוב יהיה כמובן מדויק, כי אחרת אנחנו מחשבים אותו כאפס, כמה עלויות PPC, כמה טאקס, ובסוף כמה פרופיט. זהו, אם יש לכם שאלות, אנחנו תמיד זמינים, מסך הזה הוא מסך ששווה לשחק בו ולקבל תובנות על העסק שלכם, הוא מסך עם המון המון מידע, ועבדנו מאוד מאוד קשה שהוא יהיה מאוד מדויק. יש לנו עוד המון דברים בקנה שאנחנו רוצים להמשיך, להשלים ולהוסיף. תמיד שמחים לשמוע מכם על המלצות והצעות והצעות ייעול. אז תודה ולהתראות. ביי.